מילים וצלילים למתחילים. כתבה ריקי זקן. קוראים א', א', קוראים בכל הצלילים. לקרוא א', כולם יכולים. מתחילים. א', כמו אני, א', א', כמו אש, א', אי, כמו אילו, אי, או, כמו אולי, או, או, כמו אור, או. אתם קוראים נפלא. קוראים בית. בית קוראים בכל הצלילים. לקרוא בית כולם יכולים. מתחילים. בא, כמו בננה. בא. ב, כמו בטן. ב. בי, כמו ביס. בי. בו, כמו בול. בו. בו, כמו בור. בו. אתם קוראים נפלא. קוראים ג', ג' קוראים בכל הצלילים. לקרוא ג', כולם יכולים. מתחילים. גא, כמו גן. גא. גא, כמו גרב. גא. גי, כמו גיר. גי. גו, כמו גולה. גו. גו, כמו גול. גו. אתם קוראים נפלא. כעת חוזרים להתחלה. קוראים שוב. לתרגל זה חשוב. שטותיות, שטויות באותיות. כתבה ריקי זקן. אבי אבטיח אדום.
בננה בונה בית. גיל גילה גלידה. דייג דגדג דג. הגה הוגה הגיג. ורדה ורד ורודה. זבובי זבוב זבובון. חרגול חלם חלום. טל טלפן טלפון. יונה יפה יוצאת. קריש קרישון קורש. לימי לימון לימוני. מתן מנה מתנה. נועם נועל נעל. סנאי סלסל סלסול. עגבניה עגלה עיגול. פרש פגש פרח. צבוני צב צוחק. קפיץ קפוץ קיפוד. רוי ראה ראם. שען שיען שען. תולי תרנגול תולה תיליון. טוב מאוד, אתה קורא נפלא. א' ב' רגשות. כתבה ריקי זקן. א' אהבה. ב' בגרות. ג' געגוע. ד' דאגה. ה' התלהבות. ו' ודרנות. ז' זעם. ח' חיבה. ט' טוב. יוד יאוש. כף כיף. למד לחץ. מם מבוכה. נון נקמה. סמך סקרנות. עין עצב. פה פחד. צדי ציפייה. קוף קנאה. רש רחמים.
מרשים, שמחה. טוב, תקווה. רגשות יורדים, רגשות עולים, ממש כמו גלים, ואנו, הדגים, בים הרגשות, מתגלגלים.